אחד הנקודות, היסודות שאנחנו מאוד מתמודדים איתם בתוכנו, זה כאשר יש פתאום בתוך הלב התפרצות של הר געש. וכשיש התפרצות של הר געש, בכל מיני בחינות, זה יכול להיות כעס והקפדה, זה יכול להיות עצבויות, דיכאונות, הקפדות, קנאה, וזה עובר עלינו הרבה, הרבה מאוד, גלים סוערים מאוד של התפרצויות כאלה בתוכנו. מה עבודתנו במצב הזה? בתוך המציאות הזאת, מה אנחנו יכולים לעשות? זה יסוד, יסוד מאוד גדול של הדבר, ברגע שלאדם יש התפרצות רגשית, התיקון והרפואה של הדבר, שתיקה. האדם צריך לשתוק כשקורה הדברים האלה. מדוע? כיוון שברגע שאדם ידבר, יחשוב וידבר מתוך המקום הזה, אז האדם חושב שטויות. כשיש התפרצות רגשית, מה שאדם אומר, מה שאדם חושב, הוא חושב שטויות. זה חוק בבריאה, צריך לדעת. שאנחנו, ברגע שאנחנו מדברים מתוך המקום הזה, אנחנו מדברים שטויות. לכן, הרפואה והתיקון זה שתיקה. רק מה? כמה קשה לשתוק כשיש את ההתפרצות הרגשית. זה הניסיון העצום שיש לנו, שברגע שיש את ההתפרצות הרגשית, באמת אם היינו זוכים 10 דקות, רבע שעה, 20 דקות לשתוק, היינו מרפאים ומתקנים בחינה גדולה מאוד בדבר הזה. רק הקושי הגדול שקשה לשתוק. דווקא שקורה הדבר הזה, קשה לבוא לידי שתיקה. לכן אנחנו צריכים לדעת, הרפואה זה ישמע בזיונו ידום וישתוק. לשתוק להתפרצות הרגשית הזאת, לא להגיב עליה, לא להתייחס אליה, לבטל אותה. זה, יש לה כמה דקות, כמה זמן שהיא עוברת בתוכנו, והיא תעבור. זה כמו גל סוער בים, כמו הגלים עוברים, גם ההתפרצות הזאת תעבור. רק מה? כמו שאמרנו, מאוד קשה לקיים את ההצעה הזאת. העבודה שלנו בזה, זה לדעת שהרפואה וההצעה והתיקון של זה, זה השתיקה. ומכאן אנחנו מתחילים להילחם על זה, להרגיל את עצמנו לשתוק. נכון, זה לא קל, זה לא קורה ברגע אחד, והלוואי. הלוואי שהיינו יכולים, כל אחד ביתנו מן הסתם מוכן לקחת משכנתה מהבנק לשלם, ושאני אוכל לשתוק לכל ההתפרצויות. זה רפואות גדולות. אבל זה לא הולך כך, אלא להרגיל את עצמנו כל פעם עוד קצת. עוד קצת לשתוק. כאשר אנחנו נלחמים על זה, זאת אומרת, זה לא קל לנו, ולא נצליח תמיד, ועוד אנחנו, עוד ניקשל עוד הרבה פעמים שלא נוכל לשתוק, ונגיב ונפעל, ונתייחס לתוך ההתפרצות הרגשית הזאת. להרגיל את עצמנו לשתיקה. זאת אומרת, לדעת, זה העצה האמיתית, אני רוצה להגיע אליה, אני משתדל, ואחרי, כשאני לא מצליח לעשות את זה, אני מבקש מהקדוש ברוך הוא, תרחם עליי ותעזור לי, תן לי את הכוח להצליח בזה. כאשר אדם הולך, יודע שזה האמת, ומשתדל בה, ומתפלל לקדוש ברוך הוא, לאט לאט קונים את זה. נכון? זה לוקח זמן, זה מלחמה, זה לא קל, אבל אם אדם, את השלוש נקודות האלה, יודע שזה נקודה את האמת, משתדל לשתוק ומבקש מהקדוש ברוך הוא סייעתא דשמיא, לאט לאט עם הזמן הוא יזכה להגיע לזה, ואז הוא יוכל לעבור את הכל, את כל המאורעות בשקט. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.